זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך. אני רוצה לאחל לכם הרבה הצלחה וכל טוב, שכל אשר תעשו תצליחו. אתם מחזור מקסים ונהדר. אז מה שנשאר לי לאחל לכם זה בכל אשר תפנו ולאן נלכו, כל מוסד שתלכו, איפה שתחליטו להמשיך ללמוד בחטיבה, תעלו ותצליחו. יישר כוח, חנה המזכירה שאוהבת אתכם מאוד. משהו להגיד על מחזור נ"ד, היה ממש כיף, היה מקסים, טוב שגדלתם וחבל שאתם הולכות. שיצליחו במה שיחליטו לעשות, אני בטוחה שיהיה להן רק טוב. המחזור הכי טוב שהיה לנו עד היום, 54 שנים בבית ספר קיים, הכי טוב. כיף ללמד אתכם בכיתות ו', אתם כיתה מקסימה ומדהימה, שיהיה לכם המון בהצלחה. תמלאו והצליחו. בכיתה ו' בנות המקסימות, נהניתי מאוד ללמד אתכם בכיתה ב', ראיתי איך התפתחתם במשך השנים ואתם בנות מקסימות ובוגרות, הרבה בהצלחה בהמשך הדרך. שלום כיתה ו', אנחנו מאוד נתגעגע אליכם, היה מאוד כיף ואנחנו מאוד נתגעגע. את המחזור נ"ד, המחזור המקסים והמיוחד, שיהיה לו בהצלחה. היה לי כיף לשהות במחיצתם. באמת מחזור יפה וטוב, שימשיכו להצטיין כמו שהם פה במשמרות זהב ומנסים לעזור לכולם, רק טוב שלהם. אתם מחזור מעולה, תותחים אחד אחד, הבנים והבנות, חמודים, כיף איתכם, צחוקים וזה, באמת היה לי כיף איתכם השנה, אני מתגעגע לכם. מחזור נ"ד, קודם כל הוא אחלה של מחזור, דבר שני מחזור ממש מתוק עם המון אנרגיות, היה לי ממש כיף איתכם השנה, מצחיק, באמת זכיתי להכיר כל אחד ואחד מכם, אני מאחלת לכם הצלחה בהמשך הדרך ואני סומכת באמת על כל אחד ואחד מכם שיהיה לו טוב ושהוא יפרח ויהיה מישהו באמת. זהו, נשיקות. שלום לכם, אני מכיר את הבנות של מחזור של השנה, בעצם מאז מכיתה א', לימדתי אותם במהלך השנים, כיתה א' עד כיתה ו'. אני כל שנה ושנה בעצם התלהבתי מהכיתה, נהניתי מאוד לעבוד בכיתה, ללמד אותם. אתם כיתה מאוחדת, מגובשת, פעילות הרבה בתחומים למען בית הספר, ונוכל לספר הרבה גדולות בהמשך החיים. אני מאחל לכם הרבה הצלחה בהמשך הדרך, ותעלו מעלה מעלות התורה. כל טוב. זה יהיה בדיוק כמו שלהם. מאוד לעזוב את בית הספר היקר. זה שיר פרידות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות, ועודות גם הן אינן צורות. אקשן! קבלנו להצביע! קבלנו להצביע!
רחוק לכם מדי? בואו לאולפנת זוהר!